שלום, קוראים לי שקמה יעקובי מהבלוג טבעונית. היום אנחנו הולכים להכין ביחד בלונדיז עם טפו צ'יפס ושוקולד לבן. אז אני מתחילה מחצי כוס של חלב סויה, יכול להיות ממותק או לא ממותק, בחירה שלכם. לזה אני מוסיפה חצי כוס של חמאה טבעונית מומסת. כפית אחת של תמצית וניל ושלוש כפות של שקדיה. אתם יכולים להמיר את השקדיה בתחינה אם אתם אוהבים. הדבר הבא שנוסיף זה סוכר חום כהה. לסוכר החום הכהה נותן טעם אגוזי וממש ממש טעים לבלונדיז שלנו. אנחנו פשוט רופים את כל המרכיבים הרטובים לתערובת אחידה. שתי כוסות של קמח לבן, אתם יכולים גם קוסמין מלא או חיטה מלא. כפית אחת של אבקת אפייה. אנחנו מערבבים עכשיו את שתי התערובות ביחד, עד שמתקבלת בלילה אחידה עם כמה שפחות גושים. עכשיו לתוספות. אז כמו שאמרתי, שילוב של מלוח ומתוק. אנחנו הולכים לקחת חבילה אחת של טפו צ'יפס, ובעזרת הידיים אני פשוט מרסקת את הטפו צ'יפס. את הטפו צ'יפס שריסקנו עם הידיים, אנחנו מוסיפים לתערובת. 150 גרם של שוקולד צ'יפס לבן טבעוני. אני מערבבת טוב בעזרת כף עץ, עד שכל התוספות מתערבבות טוב בתוך התערובת. אז יש לנו תבנית של 20 על 20 מרופדת בנייר אפייה, ובעזרת לקקן או כף עץ אנחנו פשוט מהדקים את הבצק לתבנית. אנחנו עושים ציפוי קריספי של טפו צ'יפס מעל. את התבנית אני מכניסה עכשיו לתנור, בין 25 ל-30 דקות על 180 מעלות. אחרי שהבלונדיז התקררו לחלוטין, אנחנו יכולים לחלץ אותה מהתבנית. בחלק העליון אנחנו מצפים בעוד קצת שוקולד לבן טבעוני מומס, ואחרי זה אפשר לחתוך ולהגיש.